יזכור. יזכור עם ישראל את בניו ובנותיו, הנאמנים והאמיצים, חיילי צבא הגנה לישראל, וכל לוחמי המחתרות והחטיבות הלוחמים במערכות העם, ואנשי קהילות המודיעין, הביטחון, המשטרה ושירות בתי הסוהר, אשר חירפו נפשם במלחמה על תקומת ישראל. וכל אלה שנרצחו בארץ ומחוצה לה בידי מרצחים מארגוני הטרור. יזכור ישראל ויתברך בזרעו, ויבל על זיו האלומים, וחמדת הגבורה, וקדושת הרצון ומסירות הנפש של הנספים במערכה הכבדה. יהיו חללי מערכות ישראל עטורי הניצחון, חתומים בלב ישראל לדור דור. נזכור את חברינו, ידידינו ובנינו, שנפלו במלחמות ישראל ובפעולות האיבה. תוראי יעקב תומי תוכמן נפל בעת מילוי תפקידו ביום כ"ט בחשוון תשי"ג ב-19 בנופלו. סגן רועי רוטברג נפל בפעילות מבצעית ביום י"ח באייר תשט"ז בן 21 בנופלו. תוראי יעקב גרובלר נפל בעת מילוי תפקידו ביום כ"ו בניסן תשט"ז בן 19 בנופלו. רבת משה קפלנסקי נפל בקרבות לשחרור ירושלים ביום כ"ז באייר תשכ"ז בן 21 בנופלו. זאב זובה סגי נפל בפעולות האיבה ביום כ"ד באייר תשכ"ח בן 30 בנופלו. תוראי בן משה בן ארי נפל בפעולת איבה ביום כ"ד באייר תשכ"ה בן 20 בנופלו. סמל ראשון רם ענבר נפל בפעולה מבצעית ביום ט"ז באדר א' תשנ"ב בן 21 בנופלו. דניאל טריגרמן נהרג מפגיעת רסיס פציצת מרגמה ביום כ"ז באב תשע"ד בן 4.5 בנופלו. יהי זכרם ברוך. צפירה. בשעה 8 עולה זעקה מרה, פורצת מפצעי האדמה האפורה. הארץ צועקת את כאבה הנורא, עוצרת את מרוצתה, מרכינה את גליה ואת גאוותה, מתייפחת את שברון אהבתה. ממקום למקום נמסר האות, ועוברת הצפירה כמו משואות, וראשי הריה מטיפים דמעות. אחר כך יבואו המילים והשירים, תמונות שחור לבן, הפנים הצעירים, דברי הניחומים, זיכרונות וסיפורים. אבל עכשיו, הדקה הזו, הפרועה, הצעקה הפוצועה, וריח הסולר בלפידי היזכור המפויחים, משיב אותי אל חינוני הלילה ואל המטווחים, אל קופסאות התחמושת הבוערות, המטילות אור מטעטע על שורות המטרות, מטרות הדמות הקפואות העומדות בדממה, כמו היו המתים עצמם, שווים עם לילה לטבוע את חייהם. כמו בחלומות אויביהם וכל זוכריהם, כמו ברגע הזה, הנורא, של הצפירה. אדם עץ השדה
של עפר ומר לי מר לי בפה כמו עץ השדה כמו עץ השדה עץ השדה מהכפר אל הכיכר אני מפחדת עליך ילד שלי אני מפחדת עליך מהארץ שלי זה מה שמייחד אותנו בעולם. קוראים לי אח, חבר לקרב, קוראים אהוב בכל מצב. קוראים לי לעמוד איתכם באבל. הקול שלי נסער מהכפר אל הכיכר. הדמעות שלנו זורמות בנהר. תקראו לי כששרים, כשכואבים את הנופלים. גם לי יש מקום בחלקה של אלוהים. הקיר עומד שם ושותק. הלב עמוק בפנים צועק. אני איתכם. כתבו עברי לידר וחגי אוזן. מכאן ועד הגבול. הרבה אורות בעיר המרוחקת, כל כך מעט אורות יש כאן בכפר. אבל כדי ששם ישנו בשקט, ערים אנחנו כאן, אנשי הספר. מכאן ועד הגבול, פחות מקילומטר, והאויב ממול עורב בחשיכה. אבל עוד יום מזרח, מליל גבורה ומתח, ושקידיה תפרח בשקט ובטחה. לא פעם בלילות אשר כאלה, איש ואיש עושה חשבון חייו. נדמה לך, אולי אתה עשה אלה, שיתנפצו אליו גלי הים. יודעים אנו, כי עוד יבוא יומנו, יום שמש וברכה על הגבולות,
לא עוד ירווה הדמע את שדותינו ולא נוחז הנשק בלילות. מכאן ועד הגבול פחות מקילומטר, והאויב ממול עורב בחשיכה. אבל עוד יום מזרח מליל גבורה ומתח, ושקדיה תפרח בשקט ובטחה. כתב חיים חפר בשנת 1956 לכבוד תושבי קיבוץ נחל עוז לאחר רצח רועי רוטברג. ומתי יבוא עלינו איזה בוקר חינני שיצא לו מול פנינו סתם בוקר חייכני בשמחת פתאום מהממת בלי הודעה מוקדמת תמלא שוב את ליבנו כשיבוא עלינו עד מתי הרוח תסיע עננים ודאגות ומתי ישוב להפציע סתם יום תענוגות יום בלי עצב יום בלי פחד כל הארץ מתייפחת כמו ילדה קטנה זועקת תנו לגדול בשקט היא זועקת, אהבוני, מלחמה אל נתלמדוני, את אהבתכם האוני, תנו לגדול בשקט. היא זועקת, אהבוני, מלחמה אל נתלמדוני, את אהבתכם האוני, תנו לגדול בשקט. מה קרה לילדותנו היפה והתמימה מי יביא שלום עלינו ועל פני האדמה הפרחים ישובו לפרוח ונשוב לצהול ולשמוח עם האור ועם התכלת תנו לחיות כמו ילד היא זועקת, אהבוני, מלחמה אל נתלמדוני, את אהבתכם הרוני, תנו לגדול בשקט. היא זועקת, אהבוני, מלחמה אל נתלמדוני, את אהבתכם הרוני, תנו לגדול בשקט. זוכרים ולא שוכחים. מיקום המדינה אנחנו חווים את מלחמתנו על האדמה, על המדינה שלנו. חברי גרעין נחלאים א' החליטו להקים את ביתם כאן במקום הזה בשערי עזה, להגן על האדמה המובטחת, על הארץ המובטחת. במו ידיהם הקימו ובנו את ביתם ונלחמו על המדינה בדם, יזע ודמעות. חברי הקיבוץ, חברי גרעין ובני קיבוץ,
יעקב טוכמן טומי, רועי רודברג, יעקב גרובלר, משה מושי קפלנסקי, זאב זובה סגי, משה בן הרי, רמין בר ודניאל טריגרמן, בן 4.5, שסך הכל רצה לגדול ולצמוח. לכולם היה חזון להקים את ביתם, לאבד את האדמה, לגדל ילדים באושר. אתם הנופלים, אתם הסיפור של נחל עוז לאורך שנותיו. נחל עוז ידע ימים קשים בהקמתה, ידעה פעולות איבה שעלו בדם חבריה וחברי הגרעין שהגיעו לחזק את היישוב. המציאות לא השתנתה מראשית הקמת הקיבוץ. הקיבוץ היושב בשערי עזה גדל, התפתח, שדותיו מוריקים, וממול מחנות הפליטים והעוני רק מתעצמים. ידענו שנים טובות עם שכנות טובה, אך הגלגל מסתובב כל הזמן. ושוב חווים אנו כבר 19 שנים של איבה ושנאה. האם לא הגיע הזמן שהכל יסתיים, שתיפסק האיבה ונגשים את חלומנו לחיות בשלום עם שכנינו, יחסי רעות, אחווה ושקט, מסחר וביקורים הדדיים, ולא נדע דם של ילדים בני 4? גם בימים טרופים אלו, ימים קשים לכולנו, חשוב לנו, משפחת נחל עוז, להיות עם משפחות הנופלים, לחבק ולהתייחד עם היקרים לנו מכל. את זכרם של הנופלים, אשר היו שותפים להקמתה של נחל עוז, אנחנו לא שוכחים. התקווה. כל עוד בלב פנימה נפש יהודי הומיה, ולפתח מזרח קדימה, ציון צופיה, עוד לא עבדה תקוותנו, התקווה בת שנות 2000, להיות עם חופשי בארצנו, ארץ ציון ירושלים, להיות עם חופשי בארצנו, ארץ ציון ירושלים. תם הטקס.